אמון בין בני הזוג הוא הבסיס לקשר בריא. אנחנו נתקלים בהפרת אמונים בכל מיני צורות. ערב טוב לרד. ערב טוב, מבורך. ניתן לשקם מערכת יחסים שנפגעה מבעיית אמון? זו שאלה נכונה מאוד, משום שבו קודם לבדוק את הקשר בין האמון לנישואין. בחלק מקהילות ישראל, במסיבת האירוסין, מקריאים שטר תנאים שהחתן העתידי עושה עם ההקלה העתידית. הכתובה. זה נקרא שטר תנאים בגלל שכתובה זה בעצם בנישואין, וכאן זה שטר מקדים. הוא מעניין מאוד. המשפט הראשון של ההתחייבות בין החתן לכלה הוא אל יעלימו זה מזה ואל יסתירו זה מזה, ויחיו זה עם זה בשלום, באהבה וידידות. אז בעצם זה באמת בסיס לקשר. זה מעניין מאוד. זה המשפט הראשון, לא להעלים. משום שנקודת המוצא של היהדות היא שבני זוג הם אותה נשמה שהתפצלה. וככל שהם פחות חשופים זה לזה, הם בעצם לא מחוברים. וכדי להיות מחוברים, צריך שיהיה חשיפה מלאה בכל השטחים. השאלה אם נחשפים בצורה מלאה, השאלה אם זה עצמו לא גורם לבעיות. כן, זו באמת המורכבות, אחרת לא הייתה השאלה. זה לא קל, משום שכשאנחנו מדברים על חשיפה, אז בוא ניקח בחור ובחורה שנפגשים. האם באמת הם חשופים? הרי לפני החתונה הם מאוד נחמדים זה לזה. האם זה מצבם האמיתי, או זה המצב לקראת השגת הישגים כדי לכבוש את בן הזוג? זה חשיפה אמיתית להרגע כשאני רוצה לכבוש את בן הזוג. זאת אומרת שלאותו רגע זה אמיתי ביותר. אותו רגע זה אמיתי, זה מה שאני רוצה, ואני עכשיו מאוד מאוד נחמד, ואני מרגיש טוב עם בן הזוג שאני רוצה לכבוש אותו. אז דמיין, הייתי אומר, שיקרון קטן. זה איזשהו שינוי שאני רוצה להידמות בשביל... זה באמת מחבר, ועד כדי כך, זו תופעה מעניינת, לעתים אני יכול לגלות התאהבות של בחור בבחורה או בחורה בבחור, כשאני שואל מה המיוחד בבן הזוג, הוא מספר לי את הכל על עצמו. וכאן זה דבר מאוד מעניין, גם דברים שליליים. כן. כלומר, לזה שמספרים, יש תחושה, אני חשוב, סומכים עליי, לא מסתירים ממני שום דבר. הדבר מלמד שחשיפה מוחלטת יוצרת קשר טוב בין בני זוג, ולעיתים עד כדי התאהבות. ולכן הדבר הוא חשוב מאוד, שבני זוג באמת יספרו את כל מה שאפשר, ולא יסתירו שום דבר. האחד מהשני. זה נשמע דבר מאוד קשה, כי יש דברים שלפעמים אנחנו אפילו מסתירים מעצמנו. זה התמודדות לא פשוטה. אני מנסה לחשוב רגע עם כל הזוגות, אפילו לא כל הזוגות, חלק מהזוגות, או שיש בכלל מערכת יחסים כזאת שבאמת באמת הכל חשוף. אין איזה משהו אחד שמוסתר. על פניו נראה לי שאין כזה דבר. טוב, זה אתה צודק ב-100%. יש את הרצוי ויש את המצוי. היה צריך להיות שבני זוג יהיו גלויים לחלוטין האחד לשני. כן. זה לזה. היה צריך להיות כך. כן. המציאות היא לא כזאת. משום שפעמים רבות כבר מונח לנו במוח התגובות של המאזין לסיפורים שלי. כן. או למשל להראות, רגע, למה עשית את זה? או למה עשית את זה? או אתה עצמך אמרת לעצמך שאתה כזה. האשמות הן מרתיעות. כמעט לא יכול להיות שבני זוג לא יתווכחו. כן. ובוויכוח, מה לך חזק יותר מאשר ניצול דברים שבן הזוג עצמו אמר על עצמו? כן. מונח לנו גם במוח שבן זוג ימנע מאיתנו לעשות דברים מסוימים שאנחנו רוצים לעשות אותם. ולכן אנחנו מראש לא מספרים לו. כלומר, יש הצטברות. אז השאלה היא, אם באמת... צריך שיהיה איזשהו רגע שבאמת לא לומר את האמת, אבל לא לומר את האמת, לא בכדי לעשות איזה משהו, איזה משהו שלילי. באמת לצורך דבר טוב.
השאלה היא בנקודה הזאת, מה קורה? כי אם אני, ניקח דוגמה, אדם שמשקר את אשתו לטובת דבר טוב, לדבר חיובי, והיא מגלה את זה, אז בעצם את המטרה שלו להשיג את הדבר הטוב הוא כבר איבד. כן, אז בוא נאמר כך, כיוון שהמציאות היא שלא יכול להיות שתמיד יהיה שלום אם נהיה גלויים, אז ברור מראש שבמערכת הנישואין יש שטחים שבהם צריך, מותר, חייבים להעלים את האמת. כן. ולהיטים גם לשקר. זאת אומרת, אבל זה הסיכון. יש בזה סיכון. משום שאדם שאומר, רגע, יש אפשרויות שמותר, אז בעצם מי ייתן לו את הגבולות? הדבר היחיד שמתיר לנו על פי היהדות להעלים או אפילו לשקר, זה רק לתועלת שמה שנקרא בגדול שלום בית. אז בעצם למען שלום בית, לטובת שלום בית, אפשר לשקר. אני אגיד את זה בצורה כזאת, כשצריך חובה, כשלא צריך אסור, גם בגלל שעקרונית אסור, וגם בגלל שאם בן הזוג יתפוס את זה, הוא גם לא יאמין לדברים האמיתיים. כן, ויש בזה גם איזשהו מצב שאדם יכול לנצל את זה. זאת אומרת, לחשוב שכל דבר זה בעצם לשלום בית. גם זה שאני עכשיו הולך ויוצא החוצה ואשתי לא יודעת, ושאני לא יהיה בבית עצבני, ואז תירוצים כאלה שבעצם... נכון, זוהי הבעיה, והיא נזילה, וקשה לתת לה הגדרות מדויקות, בגלל שהסיטואציות משתנות, התנאים משתנים מאדם לאדם, ממצב למצב, ומיום ליום, ולכן קשה, ואז... אפשר רק לחנך באופן עקרוני שני דברים. א', תהיה גלוי לחלוטין לבן זוגך. כן. ב', גם אם בן הזוג עשה דבר סיפר לך על דבר שלא נכון שהוא עשה, דבר לא נכון שהוא עשה, אתה לא חייב לקבל את מה שהוא עשה, אבל הדיון שתעשה איתו על כך לא יהיה דיון דורסני. ובעצם הוא ישפיע גם על... אם זה יהיה דיון דורסני בעתיד, הוא פשוט לא יהיה גלוי. זו נקודה שאני ככה רוצה קצת לחדד אותה, כי אני חושב שזה באמת מאוד חשוב, כשאדם בא ומחליט להגיע לרגע שהוא נחשף, ובאמת מתוודה ומספר את האמת לאישה, זה לכשעצמו, זה מאמץ מאוד גדול, אני חושב. אבל אם כבר הוא הגיע למאמץ כזה גדול ועשה כך, ברגע שהוא מקבל פידבק של כעסים, תגובה שלילית, אז בפעם הבאה הוא יחשוב פעמיים לספר. ובעצם פה אנחנו נכנסים לתוך הבעיה שמובילה אותנו לחוסר אמון. נכון. למשל, אני מכיר מספר אנשים שנתקלו לחובות עצומים, משום שהם השקיעו כספים בלא ידיעת האישה, ונכשלו, ולא יכלו לשתף אותה מפחד. ואז החליטו, אולי נשקיע עוד קצת ונרוויח בחזרה את מה שהפסדנו, והם הפסידו עוד יותר. וכך, ואילו היה בידם את היכולת לספר, והראיה במקרה שלהם הייתה אומרת, טוב, הפסדת, אבל בוא נראה מה נעשה מכאן ולהבא. אז אם זו הייתה התגובה, אז ברור שהיינו מספרים. יש להבין, אני אקח את הדוגמה הזאת שציינתי, כאן זה לא רק בעיה שממה האישה נפגעה, זה לא כל כך רק מההפסד הכספי, שברור שהוא כואב. כן. זה מזה שבעצם אני טיפשה, הוא הצליח להעלים ממני, הוא לא מחשיב אותי בכלל, הוא עושה מה שהוא רוצה. הפגיעה זה מעצם ההסתרה, יותר משמעותית. נכון, לא מההפסד הכספי במקרה של הפסד הכספי, אלא, אבל מצד שני, בוא ניקח דוגמה כזאת. נניח, ואני חושב שנכון, שבן צריך לבקר אצל אמו. ניקח את זה כדוגמה. ואם אדם ישאל אותי, תגיד, יש לי אמא שמצפה שאבקר אותה, ואשתי לא מסכימה, שאבקר אותה או לא? אני אומר, ודאי שכן. שאספר את זה לרעייתי, תלוי איך יתקבל את זה. אם למשל היא תכנס איתך לוויכוח ולריב, אז, ואני אומר את זה במלוא הכאב, אז ברור שאתה תבקר משום שאתה צריך לבקר, ואתה לא תספר משום שאסור לך לספר. זה יכול להיות שיהיה אדם ויאמר, לא צריך להיות גלוי. זה לא נכון. זאת אומרת... צריך בהתאם לתגובה ש... בהתאם לתגובה, זאת אומרת, הלא בסדר שיש בהתקפה
נגד הבעל שרוצה לבקר אצל האימא שלו, הוא לא פחות חמור מאשר מאשר השקר שלו. ואז באמת אדם צריך לבדוק באמת אם לשקר או... כן, לא רק שבגלל שאצלנו שקר, וברוך השם שזה כך, זה סלידה, ואמת זה ערך, וזה בכל העולם. לא משנה, גם אנשים שמשקרים תופסים את האמת כערך נכון, זה גם מראה לך על הנשמה שיש לכל אדם, בגלל שבכל העולם מסכימים שאמת זה חיובי ושקר זה שלילי. אז במקרה הזה של האימא, למשל, בתגובה הראשונה, אנחנו נגיד, לא, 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 תשמע, אל תלך לאימא אם אתה צריך לשקר. כן. והיהדות אומרת, לא, יש פה שני דברים. אתה לבקר אצל האימא צריך, ואם אתה צריך לבקר אצלה, נתקלת בדבר שאין לך ברירה, אתה חייב עכשיו להעלים את זה ממנה. ממש כך. מעניין. אני רוצה לחזור לנושא שדיברת מקודם, על נושא כספים. אנחנו קיבלנו פקס מאחת הצופות, וראיתי לנכון להקריא, להסביר בכמה נקודות את הנושא שהיא פונה אלינו. טוב, מדובר בחורה בשם הילה, בחורה בת 28, שאמורה להינשא לבחור מאוד, ממשפחה מאוד עמידה. ופנה אליה החתן והציג אליה, הציג לה לפני הנישואים הסכם ממון. והיא מאוד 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 נפגעה מהנושא. עד כדי כך שהיא החליטה ממש לבטל את הנישואים. בטענה שבעצם אם הבסיס של הקשר שלהם מתבסס על ההסכם הזה, וזה הדבר הראשוני שהם עושים, אז יש איזשהו חוסר אמון, והיא לא מוכנה לחיות עם בעל שיש חוסר אמון. השאלה היא באמת, בנושא של הסכמי ממון, זה מביע איזשהו חוסר אמון. אני חושב בצורה הכי פשוטה שזה כן, אבל אולי יש איזה משהו יותר עמוק, משהו יותר מורכב, שאנחנו אולי לא מבינים אותו. כי בעצם, עוד אפילו לפני שהיא מתחתנת, זאת אומרת, הם עוד לא נכנסו לתוך... הם לא נכנסו לתוך מערכת. אחד הדברים גם שהיא כותבת פה, זה שעוד לפני שאני מתחתנת, הוא כבר חושב על מה יקרה אם אני אתגרש ממנו, וזה באמת דבר מטריד. תראה, משה, דבר מאוד מאוד מעניין. קודם כל, מוסכם על שנינו, שהפגיעה שהרגישה אותה בת, היא לגיטימית והיא נכונה, ויש על מה להתבסס. כן. אבל תגיד, שמעת פעם על גבר ש... אומר לקלטות, תשמעי, החלטתי לא להתחתן, משום ששמעתי שבחופה אני צריך להתחייב לך כתובה במידה ואגרש אותך. זהו, לא מחשיבים את הכתובה. לא שמעת. זה נכון באמת, עכשיו שאתה אומר את זה, זה באמת... דבר מאוד מעניין. הרי בעצם... אותה משוואה. בעצם מה עשו חז"ל? באו ואמרו שאדם לא יתפוס מה שהיום קוראים קריזה ועצבים, ויגיד לה, הרי את מגורשת 3 פעמים, וישלח אותה... לאן שישלח, ואמרו, רגע, רגע, אדם אוהב כסף, ואם הוא יתחייב להוציא כסף, הוא יחשוב פעמיים. אז הדבר הזה זה נקודה של מקובל או לא מקובל. על אף שאני מסכים עם אותה בת, שכיוון שלא מקובל שאישה תחתום על הסכם כזה, אז אני יכול להבין את הפגיעה שלה. אם אותה אישה הייתה שואלת אותי, הייתי אומר כך, אם ההסכם... נדרש בגלל שאת אילה, זה שמה, כן, אז יש אילה. בעיה אישית איתך. אם ההסכם, משום שזה אין לך חשיבה של בני הזוג, את יכולה להיכנס איתם למסע ומתן, לא אבוא ולומר, טוב, אתם רוצים להיכנס איתי למסע ומתן, בואו נראה מה הדרישה שלכם. אז אני מוכנה... מזה בדיוק היא נרתעת. דווקא מהעניין הזה של להיכנס למסע ומתן, עם בעל, לפני נישואים, זה הנקודה שבעצם מרתיעה אותה, מביאה אותה למצב עד כדי כך שהיא מוכנה אפילו לא לבטל את נושא, זאת אומרת, לא להתחתן. טוב, תראה, זה שיקול של בדיוק כמו היצר וביקור. זה שיקול של את כן רוצה או את לא רוצה, זאת אומרת, אין לי מה לומר. כן. במידה והייתה שואלת אותה, הייתי אומר, תראה, אם מדובר בבחור בעל תכונות חיוביות מאוד, וטוב לב ונחמד, ואתם באמת מתאימים, אז ההסכם הזה... פוגע, אבל הוא הרי לא יגיע לידי, לידי יישום, משום שבקו וכו הוא, אתם תחיו בשלום ובידידות, ואין עם זה שום בעיה. אם את חושבת שאתם לא מתאימים, אז בין אם ההסכם מתאים או לא, כלומר, אני מסכים שיש פה פגיעה, האם כדאי לך או לא כדאי לך לחתום על הסכם כזה, זו נקודה החלטה אישית, ו...
גם אם יש דרישה כזאת, ואני מניח שבמרוצת השנים ייתכן שזה יהפך ליותר מקובל, ואז גם לא תהיה פגיעה, ואז יכול להיות שיהיו בנות גם כן שיחתמו על הסכם כזה. כן. זאת אומרת, זה לא דווקא שבא מצד הבנים. אז זו הנקודה שבעצם היום בעולם המודרני שלנו, אז אנחנו הכל התהפך. בעצם יכולה גם להיות, יכול להיות מצב שאישה באה ורוצה להחתים כן. את הגבר להסכם ממון. כן. כן. ובעצם היהדות מדברת על כך שכל הכסף שבבית, אפילו כסף שהאישה מוצאת ברחוב, שייך לבעל. כן, אבל בוא נאמר כך, יש דברים שהם על פי הלכה ויש דברים שהם מעשיים. כן. משום שאם תבדוק מה קורה היום בחברה הדתית, זה דבר מדהים, כיוון שעל פי רוב האישה היא העובדת, אם היית כן. שואל מי שולט כן. על המערכת הכספית, על פי רוב זו האישה ולא האיש. כן. זאת אומרת, במקום שזה מגיע לדיון משפטי, יכול אבל להיות... אבל זה בגלל שהגבר שנייה, נותן אז... לה את הזכות הזאת. כן, אבל זה יותר בגלל ש... לא שהוא שוקל ומחליט ושאל את הרב, זה מהלך רגיל של חיים, וכיוון שהאישה היא העובדת, אז הבעל מבין מעצמו שאם היא העובדת, אז בלא מחליט. החלטה מודעת, אז ממילא כן. היא היותר קובעת. לא שאין מצב שהגבר הוא הקובע, אבל כן. אין כמעט ויכוחים על נושאי ממון, משום שמערכת היחסים היא טובה כן. והיא סבירה. כל הדיונים שידוע לנו זה למקרה של, זה כמו שאומרים, האם כדאי לדון בבית הדין או בבית המשפט. ברור כן. שאם השאלה היא לגבי גירושין, אז זה מערכת חיים אחרת, מאשר אם אדם, מהי מערכת חיים נכונה? כן. בוא נאמר כך, מערכת חיים נכונה בין בני זוג, שיהיה להם חשבון משותף, דיון משותף על מה להוציא, בלי שיש לאחד מהם רשות לקפות את דעתו יותר מהשני, בין אם הבעל מרוויח יותר, בין אם האישה מרוויחה יותר, הם אמורים להגיע לשיתוף פעולה. כן, יש לנו צופה על הקו, ועל כן. הנקודה של, של מה שדיברת על נושא של חשבון משותף, הייתי רוצה להרחיב אחרי השיחה עם הצופה. שלום, אם אנחנו מדברים. שלום. בבקשה. שלום וברכה. רציתי לשאול את כבוד הרב, אני עומדת להינשא בעוד כ3 שבועות. שעה טובה ומוצלחת. בהצלחה. תודה. במסיבת אירוסין, מה פגשתי את משפחת החתן בהרכב מלא, התברר לי שיש לו 2 אחים מוגבלים מאוד, ובעצם הוא לא סיפר לי על כך במדויק. הוא ציין שיש לו אח עם קושי, אבל... הוא לא הגדיר עד כמה הקושי, ושהוא בעצם בן 40 ומתנהג כבן 7. למעשה אני מאוד מאוד פגועה מכך שהוא בעצם הסתיר את המידע הכל כך נחוץ הזה. למרות שאני מאוד מעוניינת בקשר, פשוט באיזושהי נקודה האמון התערער. אני קצת פוחדת לעשות את הצעד הזה. כן, טוב מאוד ששאלת את השאלה, משום שזה יכול ללמד את כל הצופים, לדעת שיש דברים שמפחדים מהם בהתחלה, אבל התוצאה היא גרועה מאוד בסופו של דבר. אולי אם תרשי לי להרחיב, העיקרון הנכון המוליך זה שאם כן צריך לספר או לא צריך לספר, בעיות רפואיות, אם זה היה בעבר ואין להם שום השלכה, ודאי שלא צריך לספר, ואין חובה לספר, אם מישהו רוצה שיספר. אבל באופן עקרוני, כל מה שאמור להתגלות לאחר הנישואים, עדיף שיסופר עוד לפני הנישואים. משום שאת עולה על דבר נכון, שאנחנו מזהים שאנשים שמגלים לאחר מעשה, שבעצם לא גילו להם, שימו להם, לא שיקרו אותם, לא גילו להם, מרגישים את עצמם מושפלים, כאילו אנחנו לא מספיק פתוחים האחד לשני, אנחנו אנשים שיכולים לסדר אותם, אנשים שיכולים להעלים, ולכן מן הנכון באמת לספר מראש. הייתי אומר שלעיתים החוסר בלספר לא נובע מתכנון מראש, מרוע לב, זה הוא רצה להשיג אותך, הוא רצה להרוויח אותך, וכנראה את מאוד מיוחדת עבורו ומאוד מוצאת חן בעיניו, והוא פחד. אם הוא כן צודק או לא צודק, אז אני חושב שהוא לא צודק, אבל לא להסתכל על זה כאיזה מין תכנון לשקר וכדומה, ולאחר מעשה, וכיוון שזה הרי לפני הנישואין, אז את צריכה לעשות את השיקול שלך, אם קודם כל צריך לבדוק אם זה בעיה גנטית או לא, עם כל ההשלכות. לאחר מכן יש איזה השלכות, למשל, האם המשפחה בגלל הבעיה הזאת תרודה בעניין, היא במתח, היא בעצב, האם הבחור שאיתו את עומדת להתחתן מעורב בנושא, או שהוא כלל לא מעורב, כלומר יש איזה כל מיני השלכות.
שאדם תמיד צריך לעשות לפני נישואיו כדי לדעת אם הוא רוצה. הייתי אומר שאם בסך הכל הוא בחור שלולי הדבר, ואם הוא היה מספר לך מראש, היית רוצה אותו, אם כל שזה לא הוגן שהוא לא סיפר, אז כדאי להמשיך. זאת אומרת, לא לראות בזה בעיה של ערעור באמון? במקרה הזה, שזה לא דבר שנוגע אליכם ביום-יום, זה לא בעיה אישית שלו, זה בעיה במעגל השני, ואם זה לא אמור להשפיע, עם כל הכאב, הייתי אומר שאם יש בו יתרונות רבים אחרים, אז יש דברים בחיים שכדאי להתגבר עליהם, וזה אחד מהדברים. ברור, אני חוזר, זה לא היה נכון, זה לא היה הוגן, זה היה פחדנות, זה היה... זה בא מאיזה פחד, מאיזה חשש, מאיזשהו, התוותר לה כשהיא תדע ותגלה. תראי, דבר מאוד מעניין, בציבור החרדי למשל, מה קורה כשיש איזושהי בעיה, אז אומרים לבחור הזה שעם הבעיה, אתה תיפגש או את, תלוי איפה הבעיה. חובה בפגישה השלישית, כאשר מתחיל איזשהו רגש ביניכם ועדיין לא לגמרי, זה הזמן שתספר ושהבת או הבן, תלוי מי, יחליטו אם הם רוצים להמשיך. אבל כאן קורה דבר מאוד מעניין, בגלל שעל פי רוב ההורים הם אלה המתנגדים העיקריים. משום שהבת עצמה או הבן, הם רואים אותו ועם איזה פסיק קטן של איזה בעיה רפואית. ההורים שלא נקשרו ברגש לבחור או לבחורה, הם רק יודעים עליו, על שמו, על תוארו, אז הם מרגישים גם צורך להגן על הילדים. פתאום הבן הזה הוא בן 20-30, אבל הוא צריך להגן עליו, והם על פי רוב מתנגדים. אז כאמור, אם זה בעיה גנטית, זו באמת שאלה מאוד עקרונית, מאוד חשובה. אם זה לא בעיה גנטית, וזה לא יוצר מועקה למשפחה, ובוודאי לא לבחור הזה, אני מקווה שזה יהיה הדבר האחרון, אבל מה שקורה בנישואין זה שבטבע בין בני אדם מתגלים קשיים, וזה אחד הקשיים הלא כל כך נוחים. וכדאי לרדת מזה, משום שאני מכיר אנשים שלא מצליחים לסלוח, זה מפריע להם בעצמם. איך שיקרו אותי, איך לא גילו לי, וזה הרסני לחיי המשפחה. ובחיים צריך לדעת גם להבליג. צריך לדעת את הסיבה שלא סיפרו. להבין את הסיבה למה לא סיפור. תראה, הרי הסיבה זה לא שרצו לגנוב ולשקר. זה הנקודה, כן. הרי אם הרגישה שפגעו בה, מצד שני זו הוכחה שאוהבים אותה, שרוצים אותה, הרי זו הייתה הסיבה שלא סיפור. בהחלט. וגם מה שציינת, שחשוב מאוד לבדוק באמת את הצד הגנטי של הסיפור, ולראות שבאמת בדקת את זה מכל הכיוונים. כן, היא יכולה להחליט שהיא כן רוצה או לא רוצה. זה בהחלט, אבל שתדע בדיוק את המקום שהיא עומדת. זה ברור שכשיודעים... בדקתי, אין שום בעיה, עשיתי בדיקת דור ישרים וכולי, רק הנקודה היא התחושה הזאת שהוא הסתיר, שהוא... את צודקת. הוא ילים ממני פרט כל כך חשוב, שממילא אמור להתגלות. תראי, אני אומר, איך אומרים, לא עלייך, הניסיון מלמד שבזוג כזה, כשיהיה ריב, האישה תזכיר לו את זה, ותמיד אתה... זה, אבל הנכון הוא ש... אני אשאל עליי צורה ישירה, הרי את מסכימה שהוא לא התכוון להשפיל אותך בכך, אלא הוא רצה להרוויח אותך, נכון? כן, נכון. אז בסך הכל זה גם מחמיא, משהו מוכן לעשות כדי להרוויח, ובואי תביני גם, הוא עובר סבל קשה מאוד במשך שנים, זה לא נוח לו שיש לו אחים כאלה, ותמיד הוא היה צריך להסתיר מאחרים, משום שהחברה שלנו לא מקבלת את אנשים החריגים, הוא בעצמו עבר תהליך שהוא לא קל, והוא המשיך בתהליך הזה של ההסתרה. חד משמעי הוא עשה את זה, משום שרצה להרוויח אותך, ותוסיפי גם את זה לשיקול דעת, אם כדאי להמשיך או לא. אוקיי, תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה. בהצלחה. למזל טוב. אמן. כן, רציתי לדבר עם הרב על מה ששוחחנו מקודם, על נושא של חשבון בנק. ויש זוגות שבעצם רק הגבר רשום כבעל החשבון, והאישה מצד אחד מנותקת, אבל גם, ומרגישה כמובן גם פגועה, אבל לא יודעת איך לגשת לגבר, לבעל, ולהגיד לו, אני רוצה להיות חלק מהחשבון, להיות שותפה. מעצם המחשבה שאם אני אגיד לו כזה דבר, אז הוא יחשוב שיש איזה משהו.
וזה זה, זה מין מעגל כזה, סגור כזה, שכל דבר משפיע אחד על השני. בכל זאת, אבל מה, איך צריכים, איך היום? כי היום בחברה המודרנית מקובל, שגם האישה היא חלק מהחשבון. תראה, בוא קודם כל נגדיר את הנושא. בעבר, כך זה היה באמת, שהבעל יכל לומר לאשתו, זה הכסף שלי, כן. זה לא מפתיע. זה מפתיע כמובן היום, אבל בעבר אני הבנתי שזה לא מפתיע. וגם לא מפתיע שהיא הייתה אומרת לו, זה הכסף שלך. כלומר, אני עוד מכיר אנשים שאומרות, בא לי קנה לי מכונית, בא לי קנה לי בית, מתכוונת, הבית שהם גרים. וזה דבר שהוא מקובל מאוד. זה דבר אחד. דבר נוסף, כהכנה לתשובה, זה שהדבר היחיד שיש יתרון לבעל על פני אשתו, בכל נקודות השותפות של הנישואין, זה שדבר היחיד שגבר מרגיש אחראי ושותף לחיי הנישואין, על פי רוב, זה הצד של האחריות לפרנסת המשפחה. זו נקודה אחת. מה שקרה היום, זה שנשים החלו גם לרצות, ובצדק, את מעמדם. כי יש מטרה משותפת. שואפים לתוך מטרה משותפת, לנהל את משק הבית ביחד. ומי שיש לה או לא את המאה, יש לו את הדעה. כן. וזה חלק מהמאבק התת-מודעי שמתחולל בעולם, בלי הפגנות, לשוויון, שהוא חיובי מאוד. כן. ובשוויון הזה יש את הרצון הנשי לזכויות, לפחות על הכסף שהאישה עובדת. שאלה אם השוויון הזה לא מביא לחורבן, כי אנחנו רואים היום זוגות שמתגרשים בכזאת כלילות, ואישה, יש לה כסף עכשיו, הם שותפים. כן, טוב, זה תמיד הבעיה, הייתי אומר שזו בעיה כללית שלא שייכת רק לכסף, שחלק ממה שמקל היום לאנשים להתגרש, מה שהיה מקשה פעם, זה היכולת להסתדר אחרי הגירושים לבד. זה לא רק בנושא הזה, גם בנושא של אוכל, גבר יכול לאכול באיזשהו מקום ולישון באיזשהו מקום, דבר שלא היה לו פעם לחזור אל בית הוריו עם 11 ילדים. כן. זו בעיה אחת. כן. אז בוא נאמר כך, קיימת, יש את הרצוי שדיברנו קודם, הרצוי היה באמת שיש שוויון מוחלט. המצוי שנשים, וזה בא, סליחה, זה שהבעל רואה שזה הכסף שלו, סביר שזה הולך ופוחד ופוחד ופוחד, ובתודעה יש עדיין אנשים שמעלימים מהאישה את הרווחים, את המערכת הכלכלית שלהם. יש להם את זאת במסורת של בית אבא, ויש לשער שזה ילך ויפחת. דווקא היום מה שקורה זה היכולת של אנשים שהן דורשות שיהיה להם קופה נפרדת, תוך שלעיתים קרובות הן רוצות שהבעל יעשה את חובתו, יפרנס את המשפחה, ואני, יהיה לי קופה קטנה מהכסף שלי, זה ממש נראה פיצול היחסים. תראה, במאבקים האנושיים שיש בין בני אדם, יש גם את הדבר הזה, ושוב אנחנו מגיעים מהרצוי למצוי. אז אפשר, זאת אומרת, אין בעיה בזה שאישה עושה חשבון לעצמה, חשבון בנק לבד בנפרד. תראה, בוא ניקח דוגמה. נניח שהבעל והאישה מחליטים שהם ישמרו את החשבונות הנפרדים, הוא ישלם על חשמל, יתשלם על מים, הוא ישלם על המכונית, יתשלם על הביטוח. אין עם זה שום בעיה, זה רק הסדר קל יותר מי ישלם כל אחד ממשכורתו. עם זה אין בעיה בכלל. הבעיה מתחילה כאשר המערכת הכלכלית היא מתחילה להיות קוטבית בין הבעל לאישה. הוא מרוויח הרבה מאוד, הוא מרשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה, והיא מוגבלת, או הפוך, היא מרוויחה הרבה מאוד, ומרשה לעצמו לעשות מה שהיא רוצה, והוא מוגבל. אז בתחרות הזאת האנושית, שיש בהם בני אדם, אז מתחילה הבעיה. בלי זה, אם לכל אחד יש חשבון נפרד, אין עם זה בעיה. אם הם מסכימים, תראי, חסר לי כרגע בחשבון, אולי תתני לי, חסר לי בחשבון, אולי תיתן לי, אם הם מגיעים למסקנה כזאת, אין לי איתם שום בעיה בנושא. הבעיה מתחילה בתחרות. היום גם עברנו איזושהי התבגרות, החברה עברה איזושהי התבגרות, גם לא אישה שיוצאת החוצה לעבוד, והיא נמצאת בבית עם הילדים, אז הערך שלה הוא לא פחות חשוב ממה שהבעל עושה בחוץ ועובד. באמת, נוצר איזשהו, באמת, כל הזמן יש נטייה להביא את הכל לשוויון. גם כשאתה נמצא בחוץ ואתה עובד המון שעות, אז אני בבית עובדת המון שעות, ובעצם אנחנו שותפים לכל דבר. זה נכון מאוד, והתודעה הזאת מחלחלת, והיא חיובית. נכון. היא חיובית, חד משמעי. בהחלט. עד רבה הייתי אומר, הרי כשאתה מסתכל במשקפיים של זוגיות, האישה העובדת בבית, בלשון הכתוב, עקרת הבית, עיקר הבית, היא דווקא החשובה, הבסיס,
ואמורה לשלוח את בעלה לעבוד מחוץ לבית שיביא את הכסף הביתה. ממש. זה צריך להיות בעצם הרעיון. הבעיה מתחילה כשאנשים רוצים לעשות קריירה, כלומר, להתמקד מחוץ לחיי המשפחה, כן. ואז כל אחד עושה חשבון, האם מישהו מעכב אותי או לא. אבל באופן עקרוני, כדאי, נכון, צריך שיהיה שוויון מלא. המילים זה מהכסף שלי, אסור שיעלו על נכון. דל השפתיים. לא דיברנו איך, משום שזה נושא של הדרכה והכוונה, ו- כן. וזה הרבה מאוד תלוי מה ילדים שמעו מהוריהם בוויכוחים, ואת mm-hmm. זה הם ממשיכים הלאה. זה תלוי בתכונות האנושיות שיש לבן אדם. אבל אם יש לנו מה לומר, חד משמעי צריך שיש שוויון מלא. שוויון מלא גם צריך להבין שלא יכול להיות שהאחד מהם יחליט, למשל, להיכנס לחובות, לרכוש דברים שהם... כן, על דעת עצמו. נכון. כל עוד שזה ביכולות שלהם, במסגרת, הייתי אומר שכל אחד מהם אמור לעזור לשני למלא את רצונו. בהחלט, כי גם זה מוביל את זה לכך שיש בעיה בנושא של הסכם ממון, כי בעצם גבר שמביא את הכסף, בסדר, זה נכון שהוא מביא את הכסף, אבל כשחיים ביחד ומתפתחים ביחד, והגבר לוקח איזושהי החלטה כלכלית לעשות איזשהו שינוי כלכלי, הוא לא מתייעץ עם האישה כי הוא איש העסקים והוא המבין, ופתאום קורה מכה ונוצר איזשהו שינוי במבנה של העסק ואין כסף, אז בעצם לא בהכרח שהנה הכסף אני הבאתי ואני עשיתי, זה דבר טוב, הנה תראה למה הובלת, לקטסטרופה מאוד גדולה. אתה אומר דוגמה מצוינת. דווקא בגלל זה כן צריך לשתף. מצוין, אתה אומר דוגמה מצוינת. מי שמשתף את בן זוגו בימי האושר והטוב, בן הזוג יהיה שותף שלו לימי הקושי. יפה מאוד. נכון. מי שלא ישתף, אז... אל יתפלא אם בן זוגו לא שותף שלו לימי המשבר. זה פשוט, זאת התשובה הנכונה. אבל עם זאת הייתי מבקש לומר עוד נקודה מאוד חשובה. מה יש מצופה לקח, כן? בבקשה. לא, תשלים לך. אז עם זאת הייתי מבקש לומר דבר מאוד מאוד חשוב. נניח שאחד מבני הזוג עשה דבר שלילי, השקיע, הפסיד. כן. בן זוג של המפסידן צריך לעשות בפיקחות. במקום להתקשטש איתו ולריב איתו, הרי זו עובדה, ההפסד נעשה כבר. נכון. לבוא ולומר, תראה, זה מאוד כואב, מאוד פוגע, אבל בוא ננסה לראות איך יחד נשתקם. מותנה שאתה לא עושה את זה עוד פעם, או לא עושה את זה עוד פעם, בלי לשאול אותי. נכון. זוהי שיתפות אמת. נכון. לא שזה מצדיק לעשות את הפעולה השלילית, אבל והיה וזה קרה, גם אם לא היה שותפות, לפחות אבא ונתחיל לשותפות כרגע. הבנת. טוב, אני רוצה להעלות את הצופה על הקו, שלום. שלום. שלום, בבקשה. עם מי אנחנו מדברים? עם ליאת. כן, ליאת. ככה, אני נשואה כבר 7 שנים, ויש לי 2 ילדים, ואני ובעלי, ככה מההתחלה, בחשבונות נפרדים, זה גורם להמון המון תסכולים. תסכולים מהצד שלך רק, או שזה... כן. הוא מבחינתו זה נוח לו וזה בסדר, כאילו... שניכם עובדים? הוא עובד, כן, הוא עובד בהייטק, ואני עובדת, אני עצמאית בבית, אני קוסמטיקאית. הבנתי. וגם מטפל בילדים כמובן, וזהו, לאחרונה אני מאוד מאוד מתסכלת, חושבת שאי אפשר לחיות ככה ולפרק את החבילה. התסכול הוא משום שאת מרגישה חסרה או זה תסכול רגשי? מרגישה שאני לא שותפה לניהול החיים המשותפים. את חושבת שהוא מעלים ממך משהו או שעצם זה שיש לכם חשבונות נפרדים זה כבר מפריע לך? כן, זה כבר מפריע. כן, כאילו הוא לא סומך עליי. בוא נגיד ככה. כאילו אני מרגישה שהוא לא סומך עליי. הוא לא נותן לי גם להגיע לחוד... סתם דוגמה, קניות למשל, אז הוא ילך לעשות לבד, כי שאני לא אקנה דברים מעבר. תראי, בואי נאמר ככה, הבעיה אם כן, היא לא החשבונות הנפרדים. הבעיה היא התחושה שלך שהוא לא משתף אותך. הבעיה שלך שהוא הולך לקנות ומתוך הנחה שהוא ידע מה לקנות ואיך לקנות. ואני מקווה שלא יכעס עליי, אני אספר לך את אחד השיטות הטובות, זה שתני לו לקנות, אל תקני לבד, צאי איתו יחד לקניות. ברוב הפעמים, כאשר גבר יוצא עם אשתו לקנות, ולפעמים המוכרים מנצלים את זה ואומרים לו, בטח, בשביל אשתך, אתה תקנה הכי טוב, אז
קבלי את זה שהוא יוצא לקנות, זה יש בזה גם מעלות, כמה מעלות, ויכול להיות שהוא יודע גם לקנות ואיך לקנות, ואולי תנצלי את זה דווקא, שדווקא כשתצאי איתו, הוא יקנה לך את הטוב ביותר. בואי עכשיו נבין את הבעיה, ואני חושב שזה יכול לעזור להרבה מאוד נשים. הזכרתי קודם שנקודת החרדה לפרנסת הבית היא כמעט הדבר היחיד שיש יתרון לבעל על פני אשתו. זאת אומרת, אם את רואה שעל פי רוב נשים קמות לתינוק יותר מאשר הבעל, הוא מתעורר, רק הוא עושה את עצמו ישן, משום שנקודת החרדה שלה היא יותר, או למשל אני רואה את זה בהרצאות הנישואין, נשים באות פי כמה יותר מאשר גברים, יש יתרון אחד לגבר. זו חרדה והתחושת אחריות לפרנסת המשפחה. זאת אומרת, כל ההתנהגות שלו אינה נובעת, היא מתורגמת במבחן התוצאה כאימון, אבל היא לא נובעת מאימון. ולכן נשים רבות נראה להם שבעל הוא קמצן, בגלל שהוא שואל כמה קנית, למה היה צריך, איפה עשית. זה נובע פשוט מתחושת חרדה לפרנסת המשפחה, אפילו אם למשפחה יש. אז זה נקודה מאוד חשובה שיבינו, זאת אומרת, זה באמת, זה לא עניין של אמון, רק שנייה, זה לא עניין של אמון, זה באמת כתוצאה מזה שהגבר חושש ומוביל אותו למצב כמו קמצנות כזאת, רק בגלל הדאגה הזאת. בוא נאמר ככה, אם השואלת חשבה שזה 90% נקודה של אמון, אני אבקש לומר זה רק 10%. ה-90% זה מנטליות שהוא ראה בבית הוריו, וזה נכון. תחושת חרדה שיש לו לגבי מה שיהיה, וזה לא נגדך, זה הייתי אומר, זה לא בעיה, אם כל אישה שהיה מתחתנה היה אותו דבר, אני מודע לזה שזה לא פותר לגמרי את הבעיה, אבל הידיעה שזה לא אישית אלייך, בהחלט. וזה לא בגלל שאת לא מספיק אחראית, זה נקודה שיכולה להקל עלייך, וכדאי לקחת את זה בחשבון. עכשיו, אין לזה הרבה פתרונות, יכול להיות שאם תעמדי על דעתך שאת רוצה לקנות, בסופו של דבר יהיו נושאים רבים מאוד שלא יהיה אכפת לו שאת קונה והוא יתרגל לכך. זה נכון, או למשל שאם תצאי איתו לקניות, זה ברור. אני סך הכל מנסה להוריד את רף התחושה של הקשה. של החוסר אמון. כן, בגלל ש... כן. עושה לי רושם שאם מותר לי לומר שיש פה קצת הסחפות, והיא קוראת, אם כך, אז בעצם אני לא רוצה קשר איתו. וזה לא, הייתי... זה קצת הרבה יותר מורכב, אני לא אפתח את זה. זה היה ברור לי מראש, משום שפעמים רבות, זה לא, אנשים מספרים לי זה בעיה, אבל זה לא הבעיה היחידה. כן, אני מסכים עם זה, רק גם על זה הייתי מבקש לומר דבר מאוד מאוד חשוב. מי שלא איש מקצוע מערבב בין בעיה לתוצאה, כלומר, ייתכן שהבעיות בבני זוג הן ממש זניחות, קטנות. הבעיה היא בוויכוח שמביא לתוצאה קשה. אם מותר לי לומר, ודיברנו על זה פעמים רבות ברעיונות, שכשאדם הולך ונכנסת לו אבן קטנה לנעל והוא סובל, זו לא בעיה קשה, זו תוצאה קשה. אפשר לשלוף את האבן על ידי שחולצים את הנעל ולפתור את הבעיה. רוב הקשיים בנישואין זו בעיות קטנות, שבגלל התפתחות הוויכוח נהפוכת לתוצאה קשה. אם הוא היה מוכן, זה לא תמיד גם מוכנים, לגשת לטיפול, היית רואה שהדברים נפטרים בצורה קלה מאוד. טוב, הגזמתי, אני מניח שגם בצורה קלה. אתה מוליץ? מאוד. מאוד, רק לא הייתי רוצה להיכנס כרגע, אולי בתוכנית אחרת. אוקיי. אבל בלי ספק כדאי מאוד לאנשים, קשה ללכת לטיפול, אבל עד שהם הולכים, כשהם הולכים הם מרגישים מצוין. זה היה מאוד מאוד כדאי, ויכול להיות שכדאי להתחיל לדבר על זה היום, שבעוד 4-5 חודשים אולי זה כן יחדור לראשו ואתם תלכו על זה, ואז את תראי במפורש, גם הוא יגיע לפשרה איתך, פשרה לא מתוך אני מוכרח לוותר, אלא מתוך הבנה. אבל זה כאילו לאנוס אותו לעשות משהו שהוא לא רוצה, ואני רוצה שדברים יבואו ככה, כמו אצל כולם, אני רואה חברות שלי חיים ביחד, יש להם מטרה משותפת לנהל את משק הבית ביחד, ואצלנו זה לא. כל אחד, החשבון שלו, העסק שלו, זה שלו. טוב, תרשי לי לומר שאנחנו רואים אצל החברות לא את הכל. נכון, איך אומרים? נכון. הם חיים כמו יונים, הכל אף שם אחד על השני. זאת אומרת, לא תמיד את רואה אצל החברה, ואני גם אגיד לך את ההבדל. את החברה רק שומעת
את המועקות שיש לה, את לא יכולה להרגיש, גם אם מספרת לך מועקות. את המועקה שלך את גם מרגישה. ולכן נראה לך שאצלך המצב הוא הרבה יותר קשה. קשה לנו בכלל להשלים שמישהו לא מסכים איתנו, שמישהו לא נענה לכל בקשה שלנו. קשה, זה לא קשור רק לזוגיות. רק בזוגיות זה יותר כואב. ולכן לא צריך להיוועל ולהחליט ששוברים את הכלים לגמרי. צריך נקודתית לטפל באותם דברים שמפריעים לנו. אי אפשר לטפל בהכל בבת אחת. וגם השיחה שבינינו להערכתי יכולה לעזור, שיכולה לתת כיוון קצת אחר, זה לא פותר את הבעיה, אבל זה פותר, משחרר קצת את ההרגשה הקשה, וזה מאוד מאוד כדאי. אני גם הייתי רוצה לשאול את הצופה ברשותך, אם הרב דיבר על הנקודה הזאת שבעצם זה לא בעיית אמון, וזה לא עניין שהבעל שלך לא מאמין בך, והשאלה אם בכלל עלה לך מחשבה כזאת בראש. כן, בוודאי. זאת אומרת שאת לא רואה בעניין שיש לו איתך, בנושא של, כל הנושא של הכלכלה, עניין של אמון, אלא עניין שפשוט כך הוא מתנהג. אני חושבת שהוא מתנהג ככה, כי הוא לא מספיק בוטח בי. אז זה כן כן. נקודה של כן, אמון. אז כן. אני רוצה להגיד, פשוט לחדד גם כן את מה שהרב אמר, שלפעמים זה נראה ככה, שלא מאמינים, אבל זה לא נובע מכך, כי יכול להיות שהוא גדל אצל הורים, שהאבא באמת הוא היה דמות גם בתקופה שהייתה פעם, זה לא כמו התקופה של היום, ואז הוא התרגל לראות את זה כך, ואז זה לא עניין שלא איתך על נושא של אמון, אלא באמת למשהו כך רגיל וכך הוא חונך. ואני מקווה שזה קצת המחשבה הזאת קצת, תרגיע אותך קצת בעניין הזה, וייעוץ לא, של דבר... תראי, את ודאי צודקת בתחושתך, ואני לא אומר את זה כדי להקל עלייך. זה פוגע, זה לא נוח, אבל אני מדבר על העוצמה של ההסתכלות של הדבר. זה לא אישית נגדך, זה האופי שלו, זה ההתנגדות של, זה ההתנהגות שלו. חושבה אני שצריך לעשות אחרת, אבל יש לכם כל כך הרבה דברים משותפים, ואם לא, לפעמים דווקא בגלל ויכוח על דבר אחד, כן, אבל זה מתחילים... גורם לתסכולים ולמריבות ול... כן, זה בדיוק מה שאני אמרתי. שמת כן. לב, עברת לנקודת התוצאה. ויתכן מאוד שאם היית... עכשיו אני מדבר לאו דווקא אלייך. יכול להיות שאם היית משלימה עם הנקודה הזאת, והיית מפתחת יותר את הדברים החיוביים שיש בו ויש בו, אז היית רואה בו פן אדיר, פן נפלא, שהוא היה גם מפתיע אותך בשחרור, בגלל שיתכן מאוד שהגעתם למצב של, הוא מרגיש שבזה הוא לא יוותר, אחרת הוא לא יהיה גבר, ואת מרגישה אין בי אמון, ואתם מתנגשים. החוכמה שבחיים היא לא להתנגש במקומות החזקים, אפילו אם רוצים להתנצח, ללכת למקומות האחרים. אני אתן לך דוגמה שגם כשמנסים לפשר בין בני זוג, אף פעם לא מתחילים בדברים הקשים. מתחילים בדברים שיכול להיות ביניהם אמון ואהבה וידידות, ואחר כך מפתחים את הדברים האחרים. ואפשר גם כן למצוא נקודות אור בקשר שיש להם, כי אני יכול להבטיח לך שהרבה נשים שרואות עכשיו את התוכנית בצופות, אומרות לעצמן, הלוואי והבעל שלי היה הולך לעשות את הקניות. זו נקודה מצוינת שאמרת משה, איך אפשר להסתכל על אותו דבר בשתי פנים. יפה מאוד. טוב, תודה רבה. אני ממש מודה לכם, יש לכם תוכנית מקסימה. תודה רבה, זה מאוד מאוד, תודה רבה. יום טוב. תודה רבה גם לכם. כל טוב. ובכל זאת שזוג כבר נכנס לתוך מערכת של חוסר אמון, בעיה גדולה. עכשיו, אני לא יודע אם אפשר להגדיר את רמות החוסר אמון. אז יש חוסר אמון שהוא מתבסס על משהו באמת שקשור לכלכלה, דברים יותר אדמיניסטרטיביים, ארגוניים, ויש חוסר אמון שקשור לחלילה וחס בגידה, דברים, זאת אומרת, איזה... או שזה בעצם מאוד אינדיבידואלי וקשור בין בני הזוג, איזה דברים אפשר לסדר, איזה דברים פשוט הגיעו למצב שאי אפשר לטפל בהם? תראה, בוא נאמר כך, כל דבר שאדם מאוד רוצה אותו, הוא גם רגיש לו מאוד. כיוון שזוגיות פירושה שאתה שלי, שאת שלי ורק שלי ולא של אדם אחר, אז הרגישות שלנו, בוודאי בדור הזה, לצערי, היא הרבה יותר חריפה עם מי אתה נפגש, את מי אתה רואה, אם זה של אישה, עם מי אני צריכה להתחרות בעבודה. זה הרי לא כמו בבית שאני יכולה ללכת עם לבוש פשוט. בעבודה כל אחת הולכת בצורה מאוד מאוד יפה. פה צריך חוכמה די גדולה.
ברור שגבר שיחזור הביתה ויספר לאשתו על מעשים טובים של של הפקידות, אז היא תיכנס לאיזשהו מתח, אפילו אם אין בעיה של ראייה בזדות אחרים, כן. אבל יש פה איזה מתח שאני צריכה להיות, הוא לוקח רף מסוים שאני צריכה להתמודד. למשל, הזוהר הקדוש התמודד עם זה, ותיקח דוגמה מאוד מעניינת, שעל פי הזוהר הקדוש, כשאדם בא הביתה, הוא צריך לומר לאשתו, את האישה היפה ביותר שיש בעולם. אתה יודע, משה, אם אנשים היו יודעים איזה אוצרות נפלאים יש, איזה רגישויות יש לדברים האלה, מה כן לספר ומה לא לספר. ולפעמים יש גברים שעושים טעויות, הם חושבים שאם אני אספר לאשתי שאיזושהי בחורה התעניינה בי, זה יגרום לאיזשהו רצון לאשתי להתקרב. ומעניין מאוד, הגברים לא קולטים שאישה ממש נעלבת מסיפור כזה. אף פעם לא כדאי לעשות דבר כזה. אלה הם דברים שצריך ללמוד אותם. צריך ללמוד גם איך אני אשדר לאשתי ידידות, איך אני אספר לאשתי שכיף לי, הכי טוב לי שאת אשתי, ולא יודע מה הייתי עושה אם לא היית אשתי, ואיך אישה צריכה לומר את זה לבעלה. בעצם זה גם בונה את האמון. בונה את האמון. או למשל, תיקח דוגמה. נניח, אחד הדברים שנשים מאוד נפגעות, זה שנניח אישה יוצאת בחברה ורואה שבעלה מחמיא לנשים אחרות. עכשיו, אם הוא לא מחמיא לה בכלל, זה ודאי פוגע בה. אם הוא מחמיא לה גם, אז היא יותר סלחנית, אבל זה מפריע לה, בגלל שזה מראה כאילו איזו יצירת ידידות עם איזושהי אישה אחרת. נכון. וזה נכון. מפריע. זה בהרבה מאוד נקודות. אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה. נניח שאנחנו נמצאים בחברה של אנשים, מתפתח ויכוח. הבעל אומר דעה מסוימת שעליו הוא כבר מתווכח עם אשתו זמן רב. אני הייתי מציע לאישה במקרה הזה, אם הבעל הוא פתח בהבעת דעתו, שגם אם את בבית מתווכחת איתו, בחברה תצדדי בדעתו. Okay. אישה שיש לה ויכוח, העמידה את דעתה, בלי לספר שיש לבעלה ויכוח איתה סתם, דעתי בנושא חינוך הוא כזה וכזה, דעתי בנושא פוליטיקה הוא כזה וכזה. אחד הדברים שיכולים מאוד לבנות את הזוגיות, שבמקרה שאחד מבני הזוג אמר את דעתו בחברה, אנחנו מצדדים בדעתו של בן הזוג שלנו. בהחלט, זה יוצר איזה אמון. זה יוצר איזו תחושה, יוצר איזו תחושה נכונה, בעלי אוחז איתי, אשתי אוחזת איתי, הוא לא מתנגח איתי. מה קורה ההפך? כשהבעל מוכיח דרך אנשים אחרים, את רואה שאת לא צודקת. זה יוצר איזה ניכור בשותפות, כאילו אתה יוצר קואליציה עם אחרים נגדי, וזה דבר שמאוד לא כדאי שיקרה. אגב, המילה קנאה ואמון, זה דברים, זה מילים שהולכות ביחד? אני חושב שאמון זה הצד החיובי של הדבר, וקנאה זה בהרגשת חסר, כשאין לך את השייכות המוחלטת אליי. עכשיו, זה גם בעיה נפשית. יש לפעמים של איש ואישה, הם סובלים מהדבר הזה, גם ללא כל סיבה. יש בעלים שמאוד קנאים, שהם גורמים לתסכולים לא מעט, ואותו דבר גם נשים כמובן. כן, כן. תראה, בוא נאמר כך. ואין לזה שום קשר לאמון. לא מעסיק אותם העניין של האמון, כמו שמעסיק אותם האישי, הוא הסיפור, העניין הקנאה. אני חושב שאפשר להסתכל על זה כך. כשאתה רואה שיש בעיה נפשית בנושא, הווי אומר שלכל אחד מאיתנו יש, רק במינון אחר, אולי קטן יותר. והדוגמה הזאת של קנאה יכולה קצת להיות רפואיה יותר, אם יאמרו שבחים ומחמאות לבן הזוג, והשתדלות מוחלטת שכשאשתי לידי, אני אף פעם לא משבח איזושהי אישה. אני אף פעם, זה גם יכול להיות בשיחת טלפון, שהאישה אומרת, בטלפון אתה יודע לדבר יפה, כן? כאשר או, זה קורה גם בין קלה לחמותה, כשאדם מאוד מכבד את אמו, ואני חושב במפורש שזה לא מן הנכון לעשות את זאת בפני בפני אשתו, אם היא רגישה לנושא. והצד השני לעומת זה, צריך להבין שמדובר בבעיה נפשית, זאת אומרת, לא עניין של חוסר אמון, כמו שזה באמת בבעיה של קנאה, ולפעמים אנחנו מתבלבלים בזה, ואנחנו מסתגרים בתוך עצמנו, חושבים שכבר לא מאמינים, אבל בעצם הטיפוס הוא כזה. תראה, בוא נאמר כך, אני אקח את המאזינה, את הצופה הקודמת. ניסינו לומר שזה לא אלייך, ולכן תהיה רגועה יותר. נכון. זה לא פתר לה את הבעיה לגמרי, בגלל שגם אם זה לא אליי, זה מפריע לי, זה כואב לי.
אבל זה מפחית במידה מסוימת את המועקה, ולפעמים יש רמה מסוימת שממנה אני לא יכול יותר, לא יכולה יותר, ומתחתיה, גם אם זה מפריע לי, אני עוד מסתדר, מסתדרת. ולכן זה מה שאפשר לעשות, מעבר לטיפול מקצועי, שזה נושא לדיון בפני עצמו. כן, וגם יש מקרים שרוצים לעורר את הקנאה, לא תמיד אנחנו מבינים שבעצם זה לא עוזר, אלא בדיוק גורם לפעולה הפוכה. נכון. לפעמים אנחנו מנסים להשיג הישגים על ידי זה שאנחנו מעוררים את הקנאה, אבל בעצם אנחנו משיגים לטווח הרחוק הישג הפוך לגמרי. כן. זה צעד. נכון. כלומר, האישה קולטת באינטואיציה שאם הוא מספר לה, זה נועד, נועד כדי לשדר לה משהו, ולכן היא מאוד נפגעת מזה. בהחלט. זה, עצם המחשבה הזאת, זה כבר עניין של חוסר אמון. נכון. ובעצם הבסיס לקשר החיובי, וכמו שציינת את העניין שבכתובה זה כתוב, על נושא האמון, אז הדבר הראשון. זה הדבר הראשון. הדבר הראשון שכתוב. ובאמת, הבסיס לקשר זה... על ילימו לא זה מזו ולא זו מזה. דבר ראשון. אז אם אנחנו מגיעים למסקנה שהערך החשוב ביותר בזוגיות, הערך הראשון החשוב ביותר, זה הנושא של האמון. שיקוף מוחלט לחלוטין עד כמה שאפשר. בהחלט. טוב, אנחנו הגענו לסיום התוכנית, ותודה רבה לרב, תודה לצופים בבית. לך,